הארנב הקשיב. כתב קורי דורפלד. יום אחד טיילור החליט לבנות משהו חדש, משהו מיוחד, משהו מדהים. טיילור היה גאה כל כך. אבל אז פתאום, בלי שום סיבה, הכל התרסק. התרנגולת הייתה הראשונה ששמה לב. צק צק צק, כמה חבל, אני כל כך מצטערת שזה קרה. בוא נדבר על זה, צק צק צק. אבל לטיילור לא היה חשק לדבר והתרנגולת הלכה. אחריה הגיע הדוב. גררר, כמה נורא, אתה בטח כל כך כועס, בוא נצעק ביחד. גררר, גררר. אבל לטיילור לא היה חשק לצעוק והדוב הלך. הפיל ידע בדיוק מה לעשות. בום בום בום, אני יכול לתקן הכל, אנחנו רק צריכים להיזכר בדיוק איך כל החלקים היו מסודרים. אבל טיילור לא היה חשק להיזכר, וגם הפיל הלך. וזה אחר זה הגיעו כולם, הצבוע, בוא נצחק על זה, בתיינה, אופס, בוא נתחבב ונעמיד פנים ששום דבר לא קרה. הקנגרו, אוי ואבוי, איזה בלגן, בוא נזרוק הכל ודי. והנחש, בוא ננסה להרוס למישהו אחר. אבל לטיילור לא היה חשק לעשות שום דבר עם אף אחד. וכך, בסופו של דבר, כולם הלכו, וטיילור נשאר לבד. טיילור ישב בשקט ואפילו לא שם לב שהארנב הגיע. אבל הוא התקרב אליו והתקרב עוד קצת, עד שטיילור היה יכול להרגיש את גופו החמים. הם ישבו יחד בשקט, עד שטיילור אמר, תישאר איתי בבקשה. הארנב הקשיב. הארנב הקשיב כשטיילור דיבר. הארנב הקשיב כשטיילור צעק. הארנב הקשיב כשטיילור נזכר. וכשהוא צחק, הארנב הקשיב כשטיילור תכנן להתחבא, לזרוק הכל ודי, להרוס למישהו אחר. וכל הזמן הזה הארנב נשאר ולא הלך. וכשהגיע הרגע הנכון, הארנב הקשיב כשטיילור תכנן לבנות הכל מחדש. אני מוכן להתחיל, טיילור אמר. זה יהיה מדהים,